השיר שנשיר כעת הוא אחד השירים היפים שכתבו חפר וארגוב, שהמבוגרים שביניכם ודאי זכרו שהם כתבו הרבה שירים ירדיו, בעיקר בתחילת שנות ה-60 ללהקת התרנגולים. והשיר הוא השמלה הסגולה. זה היה אתגר לא קטן גם עבורנו וגם עבור ליאורה, לאבד אותו בחמישה קולות ובכל זאת להיות נאמנה למקור. Thank you.
אני מזמין אל הבימה את מנהלת בית הספר, הגברת ורדה קאל. בני משפחת לופו היקרים, חברי המקהלה והמנצחת ליאורה, ובני המשפחה, שהם תמיד הקהל הכי מפרגן, אורחים נכבדים, ערב טוב לכולכם. כמדי שנה בשנה, אנו נפגשים כאן במפגש השנתי של שירת המקהלה שלכם, שלנו. זהבה סגניתי ואני שמחות להגיע כל שנה, ואנחנו תמיד תמיד יוצאות בתחושה של התרוממות הרוח. הערב הזה ריגשתם אותנו במיוחד, ריגשתם אותנו מאוד מאוד. בד בבד עם שמחת העשייה המעשירה שלכם, מלווה המפגש הנוכחי בחוט של עצב בעקבות פטירתו של חבר המקהלה ובוגר בית ספרנו, נפתלי לופו, שהיה דמות מוכרת בשכונה ואהוב על כולם, בזכות אישיותו המיוחדת, טוב ליבו, רגישותו, אנושיותו ויחסו החם והמכבד לכל הסובבים אותו. אנחנו באליאנס הכרנו אותו גם כאיש משפחה חם ואוהב וכאבא מסור וגאה ביותר. נפתלי היה הרוח החיה במקהלה. כשפגשתי אותו בבית הספר או באחת החזרות או ההופעות של המקהלה, הוא תמיד אמר לי בעיניים בורקות כמה הוא אוהב את המקהלה וכמה הוא אוהב לשיר. הוא אהב לשיר, הוא אהב את מפגשי הזמר, ועל כן אך טבעי הוא שהזמרה והצלילים המושמעים כאן הערב נושאים את זכרו ואת רוחו. נפתלי אומנם נהדר, אך רוחו הטובה נוכחת כאן בינינו. למרות הכאב, ממשיכה המקהלה לפעול, שרי את המנגינה הזו אי אפשר ואסור להפסיק. מקהלת ההורים שלנו היא תופעה ייחודית, בשל העובדה שרוב החברים בה הם הורי תלמידים או הורי בוגרים. יש לנו גם בוגרת אחת, והשנה אנחנו שמחים שיצטרף הורי נוסף למקהלה. בית ספרנו אינו רק בית חינוך, אלא גם מקור השראה לפעילות תרבותית של תלמידים והורים. גם בעתיד נמשיך לפתח מעורבות של הורים בפעילות מסוג זה, וניצור מסגרות חדשות לפעילות מעשירה כזו, שהרי אליאנס הוא גם בית וגם משפחה, ואני שמחה לראות שאתם, חברי המקהלה הנפלאים, מרגישים תחושה של משפחתיות במקהלה. אני מלאת התפעלות מההתמדה שלכם לאורך השנים, ובעיקר מהחברות היפה ביניכם. תודה מכל הלב למנצחת על המקהלה ליאורה, האחת והיחידה. שבכוח אישיותה הערכית והאנושית וביכולותיה המקצועיות עיצבה מקהלה מרנינת לב ברמה גבוהה, מקהלה שהולכת ומשתבחת עם השנים. ולא מעט בזכותה של יורה, הפכתם עם השנים לקבוצה מגובשת עם אווירה טובה. שמעתי על כך רבות מחברי המקהלה באירוע יום ההולדת שלך. מוסיקה בכלל, וזו השמה את הקול האנושי במרכז, מתכתבת עם נפש האדם. פעמים היא מזור למחאוביו, ישועה לנפשו, פעמים היא ביטוי לשמחותיו ולאושרו. נסו לדמיין לרגע עולם נטול מוזיקה, ואני בטוחה שתגלו שלא הייתם רוצים לחיות בעולם שכזה. על כן חשוב שננגן ונשיר ורצוי בקבוצה, כי השותפות הזו תורמת ומעצימה לא רק את המאזינים לה, אלא גם את הציבור המבצע והשר. המקהלה היא ביטוי של האני בתוך הכלל, היא התגשמות של שיתוף פעולה בין קולות שונים היוצרים הרמוניה אחת, והיא גם מטה הקסם הפורט
על נימי ליבו של הקהל. כולנו ננצור בליבנו את זכרו של נפתלי, אדם לבבי, ובשנים האחרונות, בתקופה האחרונה, גם מדריך טיולים אהוב, שהצליח להראות את יופיה של ארצנו לתיירים, ואת יופיו הפנימי הראה לכל מי שהתמזל מזלו להכירו מקרוב. תודה לכולכם.